שלום, קוראים לי אדם, היום אני אלמד אתכם להכין לב מנייר. דבר ראשון, הנה הדף שלנו. דבר ראשון, כותבים איזושהי ברכה לאמא, לסבתא, לאח, לדוד, לכל מי שבא לכם. הנה אני אכתוב. הנה כתבתי, תכתבו. אני לא כתבתי באמת, כתבתי סתם קשקושים, כי אני מזמן מחשב, ואז לוקחים את הנייר, עושים קיפול כזה, שלא יראו את הברכה, ומשולש. ואז עושים עוד קיפול כזה, שיהיה בשולש קטן, ומהדקים. ואז מה עושים? לוקחים את זה ומקפלים את זה עד לקו שיראה בצורה כזאת, ואז מהדקים. ברור? ואז פשוט הופכים את הדף, לוקחים את השפיץ פה, מרימים אותו, והשפיץ שהראיתי לכם מקודם מעבירים לפה, פשוט מקפלים, ועכשיו אותו דבר בצד השני, ואז יש לנו לב. מומלץ לצבוע. איך טובים? לוקחים צבע אדום, ירוק, איזה צבע שבא, פשוט צובעים ככה, ואז אומרים לכל מי שאתם רוצים, תפתח את זה, נגיד למי שכתבתם את הברכה, נגיד אם אני כתבתי לאמא את הברכה, אז אומרים לו, תפתח את זה, ואז הוא פותח את זה, ואז הוא בא ורואה את הברכה. הנה ככה, ואני מקווה שנהנתם, ביי!